את אמרת לי שאתה במה? האם אמרתי לאישה שלחלך את הבמה? שאלה טובה. אני אשאל אותה. היא לא תמיה לזה. קץ, מה שלום חיים? איפה אני יושב בקץ? כי חוויה קודמת בקץ, הרלרתי עם דיאליזה, ובאתי להגיד משפט וחצי, ואבי אמרה לי שאני נראית כמו גבר, ואיפות עם הבמה. עכשיו שאלה, אני נראית כמו גבר או אישה? אישה! תודה רבה! יפה מאוד. האמת ש... תהיה כמו אישה עם דוסר. תודעת, את עושה פעם. שזה מכובד. אז אוקיי, אני רוצה שאני אראה לך את עושה פעם אמיתי. זה היה צריך לעבוד, אבל עכשיו יש לי עקוץ, וזה... איפה? וואו, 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 וואו. למה הריבילים לא עובדים תמיד בדרג? טוב, אנחנו יודעים שהדר יש לו יכולות, ויש לו יכולות. הוא משפיע עליי לגיבולים אחרים. אבל האמת שאישה, פעם ראשונה שהופעתי עם אישה, זה היה נורא מצחיק, הופעתי בבר מוכר של קאנש סנטרל, אישה אותה להכיר, לשמוע, ואני הופעתי בפעם השנייה והרמתי לחברה כזה במחור, אמרתי, כן, את טובה, יאללה, תעשי יחתי, אוח, יאללה. ואז אני ככה מרימה לה ויושב איזה גבר לידי ואומר לי כזה, מה קורה חיים? אני בסדר, אתה יודע, אני מחוק וזה, אני אישה באמת. ואז בינון דפק לי משפט של, אני הבנתי שהוא בקטע, וזה כן, את ממש פרגית. חיים, הייתי כמה תקופה טבעונית, אבל בשבילך! אז בקיצור, אחרי זה של הדוד, הרמתי לה, הרמתי, יאה, לא ניס ספוילרוז. טוב, אז קיצר עלינו לשירותים, עשינו את הדוד שלנו, ופטרישה לי הנחיתה, ואז היא אומרת כזה, באמצע, שבדיוק כשאני נוגעת בזה, אני קוראת בכל המופיעות לבמה. אני, שיט, יו, שיט, נרסת במדרגות, נסירה את הבונות, ואז קראנו, חדר שם מבעיה כיף, אבל מה שעוד יותר היה כיף, פעם אחרי זה שעובדתי עם אישה, אני הייתי כולי, הופעה שנייה או שלישית שלי, הדבר הראשון שאישה אומרת לי זה, רג'ינה, את יכולה לספר מה היה בשירותים של המש? למה זה קורה לכולכם? כאילו את, רג'ינה, ברנדי, דיאליזה, כולכם בזמן אמבר מצאתם את השירותים של המש. לא בזמן אמבר שלי. הבנתי את זה. אני לא יודעת אם הבנתי. טוב, מחיאות כפיים, רג'ינה לי!